סליחה שאנחנו נעשה היום סרטון. אני ממש הבטחנו לכם, אנחנו רוצים לקיים לכם, אבל לא היה לנו דרך, לא היה לנו מחשבה יצירתית איך לעשות את זה. אז נעשה לכם את זה ביום רביעי הבא, נעשה לכם 2 סרטונים ביום רביעי הבא. ויש מצב שנעשה לכם איזשהו הפתעה, בגלל שהגענו לכם שיתופים, ונעשה לכם הפתעה. ויש מצב עוד איזה יום הזה. אם נגיע ל10 שיתופים, אנחנו נעשה לכם סדרה מיוחדת. והבטחנו לכם שב5 שיתופים, אנחנו נעשה לכם יום מיוחד של סרטון בפאזל. ובטוקה בוקה. טוקה בוקה זה כבר בימי רביעי, אבל לא יכולנו לעשות את זה. אז ביי יוש, אנחנו מקווים שאתם אוהבים אותנו, ושלא תפרשו מערוץ לנו בגלל מה שקרה. טוב, ביי חברים.